בעיני יאסר, קרב ופקח עיניים, ולבלו אדוב תקשיב יפה. הג'ונגלו שלך תשכב בנחת, והפירות טיפלו לך לפה. אתה צריך רק לחכות, הכל לך נועד. המדינה הפלסטינית כבר בטווח של יד, אפילו להקים צבא, בום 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 בום. אתה כבר לא מוכרח, בישראל קיבלת נשק יאסר. בוא תיקח את כל הפיגועים. עושה רק החמאס. אתה תמיד יוצא בסדר. שופוני, ינץ. כל העולם נותן כבוד. וזה נורא שמח. כי כשנותנים לך חינם. אני תמיד לוקח. לכן אני את ביבי נורא נורא אוהב. וטוב טוב טוב לי על הלב. אתה הבנת את זה יאסר? אם אני הבנתי, אתה מלמד אותי? מה זאת אומרת? בלו, תשמע לי, אתה בכלל עוד ילד. ואל תבוא כאן ללמד אותי. אל תבוא, אל תבוא, אל תבוא. ריבים בממשלה, צרות בקואליציה. הרי הכל עובד לטובתי. זה רק עניין של סבלנות בישראל ברדק. והתקציב של הרשות, אצלי פה בארנק. הרי עכשיו היהודים, כולם דופקים פה זה את זה. וכל מה שביקשתי זה מה ש... גנב, פשיסט, יבוץ בוץ, מפיונר. אם לא ייתנו אני עולה. אני לא מתפטר. יהוד אוכל יהוד, נושך וגם מובח. וכשנותנים לך חינם, אני מתאמת לוקח. לכן אני את ביבי, נורא נורא אוהב. ודוב דוב דוב לי על הלב.